Please meet the soldier and his new style weapons in the struggle by the right against the Arabs. Now, witness a briefing before going into operation in the struggle against the Arabs for the nation's lands. המנהל האזרחי, בדוח סיכום פעילות השנתי שלו, כותב שחור על גבי לבן שיש אפס אכיפה במגזר הפלסטיני. הפלסטינים מנצלים את האי-אכיפה שיש במנהל להשתלטות על קרקעות, לא רק באמצעות בנייה, אלא גם באמצעות הכשרות חקלאיות ונטיות. The community of Shari Tikva adjoins the Green Line, only a few minutes from Petah Tikva. At the entrance to the community, those entering are watched, but they have difficulty in preventing the infiltration to their community of an entire Arab village. זה התחיל בחממה אחת. טוב, חממה אחת, מי ילך להרוס חממה? בסך הכל חממה אחת. אחרי זה קמה עוד חממה, ועוד חממה, ועוד חממה, ואפשר לראות שבחממות יש כבר גם בתי קבע. זה לא גרעין הכפר, הם הרחיבו את הכפר והגיעו עד לכביש שמוליך ליישובים אלקנה ושערי תקווה ועץ אפרים, וממשיכים בפעילות שלהם. אפשר לומר שגם שם יש כבר חממות חדשות. הם כל הזמן ממשיכים במימון של הרשות הפלסטינית כקביעת עובדות בשטח. הם משתלטים, ואצלנו המנהל האזרחי, כנראה בהוראה מגבוה, עומד חסר אונים. יש תוכנית לגדר ההפרדה שתקום ממש כאן, במקום שאנחנו עומדים, ותקיף את כל הבנייה הבלתי חוקית הזאת, ואז אם ייווצר מצב שאולי הגדר תהיה הגבול המדיני, קביעת העובדות שלהם קובעת את הגבול. הם ימצאו לצערנו את השיטה הציונית הוותיקה, שאומרת המקום בו תחרוש המחרשה, שם יקבע הגבול. מדינת ישראל נותנת באדישות שלה, ברשלנות שלה, נותנת להם לממש את הקביעה הזאת. In the face of the government's paralysis, there are Israelis who plant a flag on the soil, understanding the urgent need for action on the ground. Here are pictures from one of the activities of members from the Women in Green movement who are establishing facts on the ground between the communities in Gush Etzion. אנחנו עושים את העבודה כדי להניע את המנהל ואת הצבא וכולם לשמור על הקרקעות מדינה שלנו. Civil administration officials were indeed motivated to the field when they discovered to their surprise a suspicious mass assembly. Following the army and the civil administration, the police too came to the site trying to understand the meaning of the activity in the middle of a desolate hill. אמרו גם נטיות. עטנו כאן מאות עצים היום ואנחנו נשמור על העצים האלה ואמרנו אמירה, אנחנו האזרחים הקטנים, אם הממשלה לא שומרת על האדמות האלה, אז מתפקידנו לעשות את זה. It was feared that the army would prevent this green settlement activity, and an order in this spirit already came down to the soldiers in the field. But then, salvation came from an unexpected direction. מולה, איפה שעשינו למעלה, איפה שפעם הערבי פלש עם הטרקטור, והלכנו בחמש בבוקר, אז מול זה, עכשיו הם מתחילים שטח. אם יש לך דוקמנטי בו. יש לי את כל הדוקמנטים. אתה צריך להוכיח. אני לא צריכה להוכיח כלום. זה הארץ שלי. זה הארץ שלך. מאיפה הארץ שלך? מאיפה הארץ שלך? מאיפה אתה באת? ממזבר, רוסיה! תעבית את האדמה שלי? בדקת את הניירת שלהם? לא בדקתי את הניירת שלהם. גם אין לי יכולת לבדוק את הניירת שלהם. למה? כי אני לא מודד קרקע ולא איש שמבין בדברים האלה. אוקיי, אז כנעל פה. אין לי שום יכולת. אותו סטטוס יש לך גם פה, נכון? כן, גם פה אני לא... כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי. So, under the aegis of the Arabs, who planted on state lands nearby, demonstratively, the masses continued without interruption to settle the land in the simplest sense of the word. גם אלה שהתכחשו לציונות הדתית ושאומרים שאנחנו פה לא בגלל התנ"ך, האמינו בעוד דונם ועוד עז ועוד עץ. זה המעשה הכי ציוני שיכול להיות. This model of action for taking possession of the nation's lands succeeded, and now the Women in Green movement
is planning to copy it in additional places. בשטח הזה כבר ניתו כמה עשרות דונמים. אנחנו כבר שמים את פעמנו לגבעות אחרות שהן גם נמצאות בסכנה.